שם. מצטרף אלינו כעת מבאר שבע, ניצב משנה בדימוס, פנחס יחזקאל. ערב טוב לך. ערב טוב. אני רוצה קודם כל התייחסות שלך על הפעולה שנעצרה ועל הגבולות של המחאה, ואז אני רוצה שנשמע כולנו יחד דבריו של פעיל מחאה מתוך ספייס בטוויטר, אבל תחילה אליך. המפגינים הכינו שיעורי בית, הם ידעו לאן הם באים, הם הגיעו בזמן חילופי משמרות, ותוסיפו לזה גם שהיה אירוע גדול במחוז המרכז, שממילא שאב הרבה מאוד כוחות, כך שהם תפסו את המשטרה ברגע של נחיתות, אבל כשהמשטרה כבר הגיעה, רמת המרירות של התושבים המקומיים הייתה אליבי מספיק חזק, והעובדה שמדובר בעבירה פלילית, זאת תקיפה, שימוש בזמבורות, ברעש כזה, במקום שיש בו ילדים קטנים, עם אשן של צמיגים, זאת עבירה מסוג תקיפה, והיא צריכה לקבל את הטיפול שהיא קיבלה, והיא באמת קיבלה, ונעצר מי שנעצר והגיע לבית המשפט. ואני מניח שאנחנו רק בתחילת הדרך רואים שהמחאה הגבירה את החיכוך עם השטח, המשטרה תצטרך להגביר את השימוש בכוח שלה בהתאמה. אבל יש פה, אתה יודע, זה מאוד רגיש, הנושא של השימוש של המשטרה בכוח. אנחנו רואים את הציבור, או חלק מהציבור, או חלק מהתקשורת, יושבים חזק מאוד על המשטרה. גם גורמי האכיפה יושבים חזק מאוד על המשטרה, ולא מסכימים שהם ישליטו סדר. אוקיי, בין מה שלאפשר מחאה לגיטימית, כולנו, אני חושבת, מרבית הציבור השפוי הוא בעד, אבל יש איזה מין חשש כזה של המשטרה מלפעול. תראה, אני אגיד לך משהו. אמרו לי מפגינים דרוזים, בצדק גמור מבחינתם, הרי מעבר לטורבינות הפגינו עוד דרוזים בגליל. אחר כך התברר שיש להם כעס נוראי על המדינה, בהקשר של הבנייה וכולי, מוצדק גם. אבל הם אמרו, למה שלא נחסום 5 שעות כבישים? סליחה, חוסמים את איילון, המשטרה לא עושה כלום. גם לנו מגיע. למה לעשות אכיפה בררנית? אז מה אתה אומר על זה? אני מסכים, אבל צריך לזכור שלא דין תל אביב כדין מקום אחר, ואנחנו מכירים את זה גם בסוגיות אחרות. תושבי תל אביב ברובם בעד המחאה. הם נוח להם עם חסימות הכבישים, זה איזושהי פעולה כזאת, אני יודע, של ערב שבאים המשפחה ומניפים דגלים, וזה בסדר. לא יודעת, אבל מי שנוסע באיילון הוא לא בהכרח תושב תל אביב. מי אמר שזה בסדר לתושבים? זה אולי בסדר לחוסמים, לא בכך, למי שחזרו מעבודה, או נוסעים צפונה או דרומה, הייתי... תראי, אני מניח שאם הייתה מרירות גדולה בתל אביב, המשטרה הייתה מפעילה יותר כוח, אבל גם תזכרי שאי אפשר להפעיל כוח בתל אביב. כשאתה עם כמות גדולה של אנשים, הדרך היחידה לעצור אותם, לרדת לאיילון, כי תחסמי פה, ירדו משם, היא שימוש בכוח רב. טוב, אני רוצה והתוצאה ברשותכם... והתוצאה תהיה יותר גרועה. אני רוצה ברשותכם לעבור, תודה לך, אתה נשאר איתנו ברקע שם, כמובן. דבריו של פעיל המחאה אורי יעקב מתוך ספייס בטוויטר, זה אותו פעיל מחאה שבזמנו צייר על האיילון שלט ביבי בוגד, הוא בזמנו היה פעיל בליכוד, עכשיו הוא הצטרף למחאה. בוא נשמע מה הוא אמר. בוא אני אגיד לך משהו. הרי יש תכלית ציבורית עליונה לסיים את המשפט הזה כמה שיותר מהר. הוא גורם נזק למדינה ברמה של הרס המדינה, אוקיי? והם יודעים את זה. עכשיו, אם הם יודעים את זה, והם מתנהלים כמו שהם מתנהלים, הם לא בוגדים כמו ביבי, הם יותר בוגדים מביבי, כי הם שופטים. די, בבית המוח. תקשיב לרגע, אני לא מאלה. אני אל תגידו די, אתם השמאלנים, תמיד מערכת המשפט הייתה בית המקדש שלכם. מערכת המשפט אחראית למה שקרה פה, זה מערכת רקובה ומושחתת, ואנחנו נטפל בשלוש השופטים האלה, נקודה. טוב, רק פנינו אל אורי יעקב, הוא מסר בתגובה, הוא אישר שהוא אמר את הדברים האלה, כמובן, סיום המשפט במהירות הוא אינטרס ציבורי, ולא התכוונתי לפגוע, לקרוא לפגיעה פיזית בשופטים. תראי, אנחנו נמצאים ב-1994. אי אפשר להתייחס לאירועים היום כאילו לא היה רצח רבין. אני לא חושב שנתניהו בסכנה, הוא בשונה מרבין מובטח, וטוב שהוא מובטח, אז לא חשבנו שראש ממשלה צריך להיות מובטח מיהודים. אבל יש פה עוד בעלי תפקידים, ויש פה דמויות ציבוריות, ויש פה פגיעות פיזיות,
כמעט יום-יום באנשים. דבר על השופטים, בחייך, זה רעידת אדמה. רגע, תכף אני אדבר על השופטים, הכל זה רעידת אדמה. אבל יש פה יועצת משפטית לממשלה, שהיא אחראית לקרוא לגורמי אכיפת החוק, לפעול בכל הכוח נגד אנשים שאומרים את הדברים האלה, כמו שאורי יעקב אמר. הפגיעות הפיזיות האלה שמתרחשות, שריפת צמיגים ב5:30 בבוקר, כשמותר להפגין מ7 בבוקר, הכל זה נקודות שצריך לחבר אותם. האלימות הזאת עולה וגואה, יש אנשים כמו יאיר גולן שהוא דמות ציבורית, זה בכלל לא משנה אם הכנסת משלמת לו משכורת או לא, הוא לא חבר כנסת היום, אז מה? הוא אומר להפר את החוק. עכשיו, כשהוא אומר את זה, יש אנשים שיושבים בבית ומפרשים את זה כפשוטו. הם אומרים, הוא לא יכול להגיד דברים יותר חמורים, ברשותכם... אבל אנחנו נפ... על באלימות כדי לעצור את ארץ המדינה. אני רוצה להתייחס, אני לא שמעתי, שמעתי אתמול מחממים נגד השופטים. שמעתי מניפולציות על השופטים, שמעתי גם מרבית הציבור השפוי והגדול מפרגן להם וחושב שהם אנשים... כן, אבל רק אני אשלים במשפט. לא, אני לא רוצה... רק במשפט, אבל אם היא הייתה נותנת הוראה, אז המפכ"ל היה מנער אותו היום, הוא היה עוצר אותו. אבל המפכ"ל עושה מה שהוא רוצה. צריך לומר, בקול גדול, אמירות כאלה, גם אם יש בהם שמינית רמיזה, הן פסולות, מגונות, אסור שדבר כזה יקרה, אסור שדברים כאלה יאמרו, חיים ומוות ביד הלשון. כמו, אנחנו נהיינו כמו... סדר היום של ישראל נשלט על ידי הקצוות, מימין ומשמאל, והגיע הזמן שהרוב השפוי אמר את דברו, והתחיל לדבר לגבי המרכז. יש פה יותר מיני דברים שאנחנו מסכים אליהם, ועוסקים במה שאנחנו רק חולקים עליהם. והקצוות שולטים פה בסדר היום, ואנחנו חייבים לגדוע את הדבר הזה. כל מי שבקצוות... לא לתת כוח, לא לתת כוח, לרסן אותם, ונקבור את סדר היום שלנו. ואנחנו צריכים להתייחס לכל אחד בקצה, כאילו שהוא משהו חשוב. תשמע, אבל אני כן מתחברת למה שאמר אלדד, כנרת אני באה אלייך. כשאדם רציני אומר דברים בקריצה, אז אדם שהוא לא מוברג, חד משמעית, הוא לוקח את הדברים, והאדם הבא אחריו כבר לוקח את השברי ביד. מתחיל מבעלי המשפעה, מעלה שעברים ומכהנים. בעיניי שמזוהה עם בנימין נתניהו, צירף תמונה מגוגל מפות. אתה יודע מה קרה לו? היועצת המשפטית לממשלה הורתה על חקירתו בלהב 433, לא פחות. הוא צירף תמונה מגוגל מפות. אתה שומע אותי, איתן? זו לא יועצת משפטית לממשלה. היא עובדת עבור הממשלה שאתה היית בה. אתה יודע למה? כי היא נבחרה על ידי גדעון סער, והיא משרתת אותו עד היום. לא אכפת לה, היא רואה מה קורה ברחובות, וזה כל ההתנהלות שתהיה פה. ואם חלילה יקרה פה משהו למישהו, זה על הידיים שלה, של האישה הזאת, שלא מבינה דבר במשפט הפלילי, ופועלת כאחרונת הפוליטיקאיות, והיא משרתת נטו אינטרסים של גדעון סער, וצריך להגיד את זה בכל. זה הכל. אומרים את זה. דבריו כן. של יאיר גולן, שנשמעו היום כן. בצהריים ברדיו, על שולחנם של גורמי האכיפה. מעניין. מה עם ברק? זה לא על שולחנם של גורמי האכיפה. מעניין. צריך לקרוא לו לחקירה מה שאני יודע. לא, יפה, זה דיווח מעניין. דיווח, אבל לשאול גם למה שלא שולח. בסדר, אבל אנחנו מקבלים, הוא משה לא קובע, זה כותרת חשובה, משה. אתה אומר ששמעו אותו, הוא דיבר עם אסתי פרז ביומן הצהריים, והיא שאלה אותו מפורשות, אתה קורא למרי לא חוקי? הוא אמר, מרי זה דבר שיש בו אלמנטים לא חוקיים. ואז הוא הבין שהוא הסתבך, אבל הוא כן חזר על זה פעם נוספת. הוא אמר לא אלים, כמו שאהוד ברק אמר לא אלים. הוא אמר את זה, לא, אבל יאיר גולן לא. לרקוד בפעולות לא חוקיות, לא, הוא אמר את זה בצורך. יאיר גולן דיבר... חבר'ה, מה זה מרי? מישהו מוכן להסביר את המילה מרי? מרי פופינס. תשמעו, הוא דיבר בצורה מפורשת. אהוד ברק שוקל את המילים שלו. הוא יותר מתוחכם, כן, עדיין מתבטא. מבינים שהוא, אבל השומעים מבינים שהוא קורץ. נכון. מרי אזרחי, זה טוב, מעניין. אבל יש פה גם אנשים שאנחנו שומעים מתחילת המחאה, קוראים למרי במובן שלא לשלם מיסים, במובן, זאת אומרת, ברף הפלילי הנמוך. לא קוראים עכשיו לאנשים להעלות לא לשלם מיסים, זה רף פלילי נמוך? לא, זה מקריס את כלכלת המדינה. נכון, את צודקת. יש כאלה שכל השנה לא משלמים פה מיסים. לא, אבל אני רק אומר, הם אומרים את זה במפורש. בטח אני לא קורא לאנשים לא לשלם מיסים. הם אומרים את זה במפורש. זה המשמעות שהם אומרים מרי אזרחי. אני לא חושבת שהם... הבעיה היא... ידידי, אני לא חושבת שהם... הבעיה היא שאנשים, בני האדם מונעים על ידי מילים. וברגע שאנשים שומעים אמירות מתוחכמות כאלה, עם כל מיני קריצות מרומזות, הם הולכים ועושים מעשה. ויש לו ניסיון לסיום. אני רק אומר שאת במובן של מרי אזרחי, הם אומרים את זה מפורש, הם לא אומרים את זה ברמז, אולי ברמז. בואו נעשה משפט קצר. מעבר לאמירות, הם גם שמים הרבה כסף בשביל לשלם את ההמון הזה. בואו נקפוץ שנייה אל העיר מודיעין בחזרה, מתן פלג, מאם תרצו, שלום לך, ערב טוב. אני פעם שנייה כבר מראיינת אתכם מהפגנות הימין, לא נראה לי שאתם מצליחים ממש להניע כוחות לשטח.
אל תיקח את זה קשה. לא, מה פתאום? אגב, אנחנו גם באמת באותו נושא. אנחנו מדברים פה גם היום על האירוע הזה שמתקבע לנגד עינינו עריצות המיעוט. יש לנו פה חבורה באמת של אנשים אלימים. הגיעו לפה בשש בבוקר להפחיד ילדים של שר. זה אירוע מטורף. אני חושב, באמת, יש כאן פלוגות של אנשים. מה זה אחים לנשק הזה? חבורה של בריונים שבאים ותוקפים אנשים, ההפגנות שלהם אלימות, זאת סכנה, באמת סכנה לדמוקרטיה. אני לא אוהב לדבר בסיסמאות, כי ככה זה נשמע, אבל זאת האמת. האירוע הזה שרודפים כאן נבחרי ציבור, רודפים פה אנשי תקשורת, מפחידים אותם, פוגעים בהם, דבר מפחיד, דבר מפחיד. איך תימנו מחיכוך עם המפגינים מהצד השני? איך תימנו מחיכוך עם המפגינים מהצד השני? קודם כל, לצערי הרב, קודם כל, אנחנו זה אלה שאין להם חסינות להבדיל מהצד השני, אז אותנו שמו בכלוב. פה אם את רואה מאחורי עצים, והצד השני נמצא ויש להם מרחב פתוח, להם מותר הרי הכל, מותר להם לחסום כבישים, מותר להם להבעיר צמיגים בשש בבוקר מול בית של בן אדם, להם מותר הכל. ואגב, זה אירוע מאוד מפחיד, שוב, זה ממש פלוגות שלא עוצרים אותם. אני לא מבין את הדבר הזה, באמת, אין, יותר צדק בררני מזה, אין. משטרה עצרה אותם, שפרתם לאחד מעצר, בואו נדייק את הדברים. לא, מעצר בית לעשרה ימים. לא, בית משפט שלך אותם מתן פלג, תודה רבה לך על הדברים האלה. רגע, תודה רבה. כן, משה. צוות משטרתי שפועל בחודשים האחרונים לטיפול בהסתה, בוחן לא רק את הדברים של יאיר גולן, אלא גם את הדברים של אהוד ברק. תודה רבה. וואו, אל. באמת, מהפך. תראי, זה מהפך. מהפך? זה מהפך. ואנחנו עכשיו בסיבוב שני. רגע, תעשו, איך אומרים לזה? כן, כן, סופר, ברור. חברים בקונטרול. ברור. משה אמר פה, משה הביא ידיעה חשובה, צוות משטרתי שבוחן את ההתבטאויות. הצוות המשטרתי לטיפול בהסתות. לטיפול בהסתה. בוחן את הדברים של יאיר גולן וגם את דבריו של אהוד ברק. עכשיו אני רוצה להגיד עוד כמה משפטים. כן, כמה? רבין עוד לא הספיק לטפל בזה בזמן, אבל הוא כן כינס ישיבת קבינט, הוא הזמין את מיקי בן יאיר, והוא הזמין את דורית בייניש פרקליטת המדינה, הוא התנפל עליהם, התנפל ממש, אפשר לקרוא את זה בספר של שמעון שבס ובספרים אחרים. אלדד רוצה עדות מזמן אמת? רוצה עדות מזמן אמת. אני כתבת משטרה, התרוצצתי בהפגנות וחטפתי מכות חבל על הזמן, והייתי רבע אוף בערך. והכלי מגן שלי היה פלאפון כזה שמנמן. רבין, זכרו לברכה, היה מתקשר לקונטרול בערוץ אחד, ערוץ אחד קראו לזה, ומשתולל כשהיה רואה שמשדרים את ההפגנות. משתולל מכעס, שהיה רואה שמשדרים את ההפגנות, ושידרו את ההפגנות, אין מה לעשות, אתה חייב להראות. אתה לא יכול לצנזר לציבור את מה שקורה. וצריך להזכיר את המילים האחרונות שלו, איך הוא פתח ומה היה מוקד דבריו בכיכר, שלצערנו נקראת היום כיכר רבין. אלימות היא כרסום יסודות הדמוקרטיה. ואחראי בקלפי. אבל מה הוא אמר לדורית בייניש ולמיקי בנהר? למה הוא התנפל עליהם? הוא אמר להם, מתפקידכם לדאוג שההסתה הזאת תסתיים. עכשיו, מצוין, זה מה שכנרת אמרה עכשיו. היועצת המשפטית לא מתפקדת? אדוני הנכבד. אתה בעד הפגנות, גם נגדך, גם מחאה, מחאה היא תמיד מבורכת, אבל אלימות לא, הדבר הזה צריך להיפסק. חברים, אני הכי מתחברת, מה שאיתן אמר קודם. נכון מאוד. זה הנרטיב הקבוע, יש מרכז נורמלי, שפוי, אוהב את המדינה, מותר להיות במחלוקת, מותר להיות בדעות אחרות. כל השנאה וההסתה נגד פוליטיקאים, נגד שופטים, נגד עיתונאיות, נגד זה צריך לשים... נגד אנשי צבא. נגד אנשי צבא. אנשי צבא.